אז כמו שאתם רואים, אנחנו בסייעתא דשמיא בדרך לציון המצוינת. רבנו הנחל נובע מכוח חוכמה. אנחנו אוחזים בתורה י"ג, וכותב מוהר"ן, ואת הקישור זה לאומן ראש השנה הבא עלינו לטובה ולברכה. אז רבנו אומר, אשרי העם יודע תרועה באור פניך יהלכון. מסביר רבנו הקדוש, באי תרועה. אותה רוח נבואה, תהי רוחה ותעביר אל אחר. אומר רבנו על ידי הצדיק האמת, איש אשר רוח בו, הוא מבטל את התאוות ממון שהיא עבודה זרה. שלא רק שהיא עבודה זרה, אומר רבנו, שהיא כוללת את כל 70 עבודות זרות בר מינן. מסביר רבנו באריכות בתורה שם, שעל ידי ששברים את תאוות ממון וממשיכים חסד, שבירתה על ידי צדקה, מרבים בצדקה, על ידי זה זוכים שהצדיק האמת לוקח את הנפשות שבאים אליו, מקבץ אותם אצלו בקיבוץ, כמו שאנחנו זוכים לבוא לראש השנה לאומן, ואחרי זה הוא מעלה אותם מבחינת עיבור לעולמות העליונים, להוריד מהם תורה, וכשהוא מוריד את התורה, אז נמשך השגחה שלמה. למה? כי התורה היא טנטה, טעמים נקודות תגינותיות כנגד 3 גבנין דהנה ובת עין. על ידי זה אומר נמשך השגחה שלמה מבחינת הגאולה. כי למה עכשיו אנחנו בהסתר פנים? כמו שרבנו מסביר שם בהמשך התורה, שרואים צדיק ורע לו, צדיק רשע וטוב לו, כל הפוך. אומר זה בגלל שאנחנו רחוקים כביכול מהשגחת השם. רבנו אומר שהכוח הראייה זה הולך שהכוח מכה בדבר הנראה ואחרי זה הוא חוזר למוח. אבל אם הדבר הנראה הוא רחוק, אז הוא מתפזר בדרך והוא לא חוזר למוח. זה הבחינה שקורה אצל הגויים. הקדוש ברוך הוא משגיח עליהם בחצי ראות, רק מסתכל אבל זה לא חוזר בחזרה. אבל עם ישראל בהיות שהם קרובים לתורה, איזה תורה? בפרט התורה, בעתיקה סתימה, שהצדיק מגלה על ידי הקיבוץ, אז מתגלה השגחה שלמה. יוצא מזה שרבנו אומר שמה שרואים הסתרה, שלפעמים יש צדיק ורע לו ורשע וטוב לו, זה בגלל שחסר כביכול בהשגחה, חסר בהקירוב לתורה. אומר רבנו שאם היו מביאים לקיבוץ עוד נפשות, אז אומר היה מתבטל כל ההסתרה הזאת, והיו רואים עין בעין בבחינת השגחה ברורה, שצדיק וטוב לו ורשע ורע לו. קיצור, רבנו מסביר שמה שאדם שמגיע לקיבוץ הקדוש על ידי צדקה, צריך רק להיזהר בזה מאומן, לעשות חסד אחד עם השני. על זה הוא זוכה שהצדיק מעלה אותו מבחינת עיבור עד שהוא זוכה לבחינת תורה לעתיקה סתימה, שהצדיק מוריד. זה ממש כביכול עיניו של הקדוש ברוך הוא, השגחה ברורה שתלת גבנין דהנה ובת עין, ועל ידי זה נזכה לגאולה שלמה, נזכה שיבואו פה לקיבוץ הקדוש כל עם ישראל, ואז נזכה לגאולה שלמה, להשגחה ברורה שתגלה תלת גבנין דהנה ובת עין, שכוח הריאות לא יתפזר בדרך חס ושלום, אלא יחזור בחזרה לעיניו יתברך, על ידי שנהיה מקורבים ונכללים בתורת הצדיק האמת, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.